תעמוד. רגליים בפנים. גז. תכניס רגליים! תכניס רגליים! לאכול. מה לא יכול? סע. ברקס, תחזיק ברקס, תניע. סע קצת אחורה, סע, לא קרה כלום. עוד טיפה. יופי, תחזיק ברקס קדמי. תניע את האופנוע. אני לא יכול, תעזור לי. במה אתה רוצה שאני אעזור לך? לאן נוסעים? נוסעים, הנה הסינגל. ישר? כן, לא, הנה הוא פה. אז לאן נשאר? ימינה. ברקס קדמי. לוחץ. פתח. קלאץ'. אני על שני אבל. לא משנה. שים ראשון. תן, קיק. תחזיק קלאץ'. קיק. כנס ימינה. קלאץ'. גז, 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 יותר גז. עוד, תתיישר, תן גז. עוד קצת, יותר גז. שלא יעוף רק. סע. עוד קצת. יותר. סע, אתה עוד קצת. תן דחיפה עם הטוסיק. עוד, לא, תמשיך עם הגז, שתצא מהסלע. לא, קצת אחורה. בטוב, אני לא יכול. אתה יכול הכל, אתה צריך להתרכז. אל תצעק. תניע. אני אומר לך. תניע. סע, אתה יכול. עוד. עוד. תעזור לי. סע. עוד קצת. סע. סע.
עוד פעם. עם הקלאץ'. תלמד לעבוד קלאץ'. אתה לא עובד קלאץ'. אתה עובד כאילו זה אופנוע אוטומט. יופי. תחזיק אותי. סע. סע. שחרר את הקלאץ'. תן גז, אל תפחד. הפחד הורג.